לפני כמה ימים, שזה התלבש לי בול לשיעור, פנה אליי אחד מהחברים הטובים, שאני אומר לכם באופן אישי, אני מכיר אותו חייל, אני מכיר אותו מפקד, אני מכיר אותו איש קבע, אני מכיר אותו קצין. מההתחלה ועד הסוף, הוא אף פעם לא השתנה. תמיד הוא נשאר אותו בן אדם, תמיד הוא נשאר אותו אנוותן, תמיד הוא נשאר תמיד עמך ישראל, הוא אף פעם לא השתנה. יש אנשים שאתה נותן להם איזה תפקיד, וזהו, נגמר הסיפור. הוא עולה ועולה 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 על כולם, ודורך על כולם. מספר לכם איזה משהו. הוא אמר לי, תקשיב רבנו, בעבודה של אשתי, הייתה מישהי, הם היו כמו חברות, אחיות, היא הייתה שולחת לה בוקר טוב בבוקר, יוצאות ביחד, מדברות כל היום, הילדים, ארוחות צהריים, ארוחות ערב ביחד וזה. אומרת, אתה לא מאמין, חברה של אשתי, יום אחד העלו אותה למשרה גבוהה. יום אחד נתנו לה לנהל, להיות המנהלת של אשתי. אשתי באה הביתה, מה זה שמחה בשבילה? אתה לא מאמין, מה זה נהייתה? איך אני שמחה שקידמו את פלוני, אתה לא מאמין. ולא בגלל שיהיה לי קומבינות או משהו, אני שמחה בשבילה, כיף לי. שמקדמים מישהו, דו לכם, מפרגון לבן אדם, אף פעם לא מפסידים. בחיים לא מפסידים, זה שאתה מפרגן לבן אדם, אין יוצא מזה מפסיד, אף פעם, בחיים. והוא מספר לי, תקשיבו. אומר לי, רבנו, לא אחרי שבוע, אחרי יום, 24 שעות שהיא בתפקיד, כאילו, היא ואשתי כבר זהו. לא, לא, איך קוראים היום? לא, הם לא בסטי יותר, הם כבר לא בסטי, נגמר. נגמר הסיפור. היא באה לעבודה, פתאום מתחילה להעיר לה, תשבת יותר מדי זמן בהפסקה, מה עם הקפה, שלא יהיה גזל, שלא יהיה זה. אתה לא מאמין, רבנו, היא התחילה להכניס מקלות לאשתי בגלגלים. אתה לא מאמין. אמרתי לו, זה בדיוק השיעור שלי. זה בדיוק זה. משפיל גאים עדי ארץ, מגביע שפלים עד מרום. איפה הקדוש ברוך הוא מודד אותך במידת הגאווה, שהוא מעלה אותך לאן? למעלה. איפה הקדוש ברוך הוא המדד הכי טוב בשבילו לבן אדם, לראות אם הוא גאוותן אמיתי, שהוא מעלה אותו. ברגע שהוא מעלה אותו, אתה יכול לדעת אם הבן אדם הזה הוא גאוותן או ענוותן, או שהוא יצא מכלל הענווה לגמרי.